דבר שני, כל המשאבים הכלכליים, נכון שהם נמכרו גם קודם, או לפחות הוא המשיך את מה שהתחילו אלו שהיו לפניו. מי שעוד לא הבין שאין דבר כזה שמאל וימין, ואין דבר כזה רק שני מועמדים לראשות ממשלה. זה המצאה שהומצאה כחלק ממלחמת הדעת, כשעוד היית ילד בבטן אמך, ויצאת במה שלימדו אותך לחיות בתוך תבניות וקופסאות. התבניות הם באים ואומרים לך ככה, קודם כל נולדת, תחטוף 15 זריקות, שרק הקדוש ברוך הוא יודע איזה צרות יש בזריקות האלה. זה אחד. שתיים, התמקמת, שמו אותך בפעוטון ובמעון, ואחר כך שמו אותך במשבצת ועוד משבצת. ושם לימדו אותך להיות צייטן. שם לימדו אותך להיות, זאת אומרת, שאם אתה מציית למערכת, אז אתה מקבל שתי נקודות. ואם אתה לא מציית למערכת, אתה סוג של אדם שמגונה ונענש. בתור ילד מעמידים אותך בפינה, כי אין דבר גדול יותר לאדם כבר מעצם היותו מלבד הבושה. זה שידעו לך להעתיק 100 פעמים, זה עונש אחר. אבל כשמעמידים אותך, מוצאים אותך מהכיתה, זה בושה. עכשיו, אם כל השאר, כל הכבשים שיעמדו באותה כיתה וראו שהעמידו אותך בפינה, או שהוציאו אותך החוצה, שזה סוג של עונש שבעצם, שאתה לא משייך את עצמך למערכת. שב בחוץ עד שתהיה בתוך המערכת. אותי בזמנו, כשהוציאו החוצה, הייתי הולך לים. זאת אומרת, היה הרבה יותר כיף, יותר נעים, וככה לא סבלתי את העונש. זה בערך הרעיון שאני מדבר עליו. עכשיו, מי שמבין את הקיבעון הזה, הקיבעון שבעצם יצרו, ואיתו אתה גם הולך עד הרגע הזה, כי אתה חי מתוך תבנית לתוך תבנית. והתבניות האלה מאוד מאוד מאורגנות ומסודרות לרעתך. זאת אומרת, שאתה תהיה נשלט על ידי השליט. והשליטה הזאת היא בהסכמתך. כי כל עוד אתה מסכים להיות חלק מזה, אז אתה, גם אם תבוא ותצעק לשמיים ותגיד לבורא עולם, תשמע, שולטים בי, מרימים עליי, כמו שעושה פרעה במצרים, אומר פרעה למשה ואהרון שרוצים לחלץ את העם, אומר לו, לכו לסבלותיכם, מה אתם מפריעים לעם הזה בשלווה שלו? מה אתם מפריעים להם? אז זה בדיוק המצב שאנחנו נמצאים כרגע, אל תתבלבלו, זה בדיוק המצב. אז ככה, הדברים האלה מבחינת הרעיון אומרים כשאתה בא וצועק לשמיים, אז הוא יגיד לך, תראה, איפה הזעקה שלך? אתה באמת זעקתם לבורא עולם שדי נמאס לכם? כי חייבים שבשביל לקבל גאולה, חייבים לזעוק זעקה קשה לפי גודל העצב או העול שאתה מבין שאתה נמצא בו. אם לא עשית או עשית את זה, זאת אומרת שאין לך בעצם שום קלף מיקוח בשביל לצאת מהמצב שאתה נמצא בו. כי ברגע שאתה שותק וממשיך, שותק וממשיך, אתה או את מסכימים לאזור הנוחות שקופים עליכם, ואתה ואת וכולנו מסכימים